אהלן, ערב טוב, נקווה שהערב לא יהיו פה הפרעות, פתיח ותחזרו אלינו. אהלן, ערב טוב לכם, אנחנו נמצאים בכיכר הבימה, פה בלב תל אביב. לפני שנפנה למורנים שלנו, רוני רימון ומוסי רז, אהלן, ערב טוב. ערב טוב. לשניכם. ערב טוב. אני רוצה להתייחס לתמונת היום, בעצם זה שתי תמונות שהבאנו לכם בתחילת התוכנית. התמונה הראשונה, אני מקווה שהיא רצה עכשיו על המסך, אתם רואים איך קורדים, כן? בכל רחבי המזרח התיכון, אנשים שמחים, הדגלים שאתם רואים זה דגל ישראל ודגל האמירויות, והם משתחווים, אתם רואים שם בחור שמשתחווה, אני לא יודע אם אתם רואים בסרטון גם שהם צוהלים, שמחים ורוקדים. כמעט אפשר לומר, כמעט אפשר לומר שבכל המזרח התיכון שמחים, חוץ ממקום אחד, נסו לנחש איפה לא כל כך מבסוטים וקצת חמוצים מהשלום הזה. והדבר השני שרציתי לספר לכם, זה על איתן, חקלאי מהיישוב אל מתן בשומרון. אגב, היישוב אל מתן מופיע בחרסי שומרון, זה יישוב מאוד מאוד עתיק, השם לפני אלפי שנים, והבחור הזה הותקף, אתם רואים איך הוא נראה. עכשיו תנסו לנחש את מי הפרקליטות רוצה להעמיד לדין, את אלה שתקפו אותו או אותו. אתם כבר יודעים את התשובה. לצערי הרב שום דבר לא השתנה, אבל אנחנו נמשיך להביא לכם את הפרטים האלה עד שאולי משהו ישתנה. ערב טוב רוני רימון. יועץ אסטרטגי. ערב טוב. וערב טוב מוסי רז. ערב טוב. בוא נתחיל תגובה מהירה על המהלך של היום, ההודעה של אופר שלח. רוני, אמיתי, לא אמיתי, ספין, משחק, מה קורה פה? א', אני חושב שזה אמיתי, ב', אני חושב שזה יזיק מאוד ליש עתיד. כי? אני, משום שזה צובע את יש עתיד כמפלגה שמאלנית, אגב, פעם ראשונה מזה הרבה מאוד שנים, יש מאבק על השאלה מי תהיה מפלגת השמאל של מדינת ישראל, יש הרבה שחקנים חדשים, זה פשוט תופעה מרתקת. אז בוא נדבר עם אחד השחקנים הוותיקים, מוסי, זה באמת עשוי, עלול לטלטל את כל המחנה משמאל? תראה, אני לא יודע, ראשית, אני לא מתערב בעניינים של מעצמות זרות, ואני לא יודע מי ינצח. חבר'ה, הוא מחכה את נתניהו. מוסי, מה הולך פה? הוא אמר את זה, לא שמעתי. זה משפט של יוסי שרי, תמיד היה אומר את זה. כן, אבל... זכרונו לברכה, זכר צדיק לברכה. בסדר, אתה יודע, האחרון זה נתניהו, אני לא מתערב ב... כן. אני רוצה להזכיר ששיטת הפריימריז יש לה כזה יחסי ציבור טובים, מפלגת העבודה איבדה 41 מנדטים בשיטה הזו. איבדה את עצמה לדעת בסוף. וגם מרץ איבדה 7 מנדטים בשיטה הזו, ורוב הזיכויים זה לא תמיד כך, אבל בדרך כלל מי שהולך לפריימריז... רגע, הופתעת? מתרסק בקלפיות. הופתעת מהמהלך של אופר? הופתעתי, ללא ספק. עכשיו, רוני בעצם רומז שזה עשוי להשפיע על כל מחנה השמאל, כי מחכים שחקנים בחוץ, גדי אייזנקוט, ויש דיבורים שיאיר גולן הולך לעשות משהו חדש. בוא תנסה לדבר עכשיו כפרשן ולא כשחקן פוליטי אם אפשר. איך אתה מעריך את הצד מרכז-שמאל בבחירות הבאות? אמירה חופשית, אתה לא מתחייב. תראה, כמובן קשה לי מאוד לדעת. אני חושב שכחול לבן זה משהו, נחלת העבר, ספק אם יעברו את אחוז החסימה. לדעתי ספק אם בכלל יתמודדו, ואותו דבר לגבי מפלגת העבודה. יש עתיד, אני מניח שאם יצליחו לספח אליהם אנשים כמו רון חולדאי, כמו אייזנקוט ואחרים, יכולים להיות מפלגה גדולה מאוד. ומרץ יהיה לה קושי, מרץ צריכה לפנות לכיוון היהודי הרבי. מרץ זה יחד עם יאיר גולן. אני מקווה שכן, ואני מקווה שיחד עם גורמים משמעותיים באוכלוסייה הערבית. ואני הייתי רוצה שמשמאל ליש עתיד יהיה פתק אחד, זה לא יקרה, אבל יהיו שני פתקים, יהיה, אני מקווה, פתק של מרץ, רשימה יהודית ערבית, זה פתק של משותפת או משהו כזה. רוני, איך אתה רואה את זה? אני חושב שהצעד של היום, בעיקר עם אופר שלח יעשה קמפיין רציני, ובעיקר, תתראה לך גם, נניח שהוא ינצח, אני מעריך שלא, אבל נניח שהוא ינצח, זה לפי דעתי חבל ההצלה של כחול לבן. משום שאני חושב שהרבה מאוד ממצביעי יש עתיד יבואו ויגידו, רגע, המפלגה הזאת שמאלנית מדי בשבילי, מה האלטרנטיבה שלנו, אנחנו לא רוצים את ביבי, יש לנו את כחול לבן, אמנם אנחנו התאכזבנו מגנץ, אבל באלטרנטיבות אנחנו נלך אליו. אז תלוי איך העניין הזה יתפתח, זה לא רע בשביל כחול, בשביל גנץ. זה לא רע בשביל גנץ? לא. כלומר, בניגוד למוסי, אתה חושב שהוא כן ירוץ? א', אני מעריך שהוא ירוץ, אני עוד לא יודע באיזה פורמט, אני חושב שהוא כן ירוץ. אני לא חושב שהם לא יעברו את אחוז החסימה, אני חושב שהם כן יעברו את אחוז החסימה, ואני חושב ש... כן? אני אומר את... כן, קבלו ארבעה מנדטים, יכול להיות. אוקיי.
וכן, אני חושב שבפירוש, ככל שיעבור... מוסי, בוא, במרץ 4 מנדטים זה הישג יפה. נכון, בוא, אתה מדבר כאילו אתה... אני חותם עכשיו... אתה למעלה, אתה בער סינרי. 4 מנדטים זה כפול ממה שיש לנו היום, אני מוכן לחתום על זה, זה בסדר. לא, אני חושב שדווקא כל האירועים האלה יגרמו לכך, אני חושב שלמרץ יש מקום בפוליטיקה הישראלית, ואני גם, אני אפילו חושב שאם לא יהיו השחקנים האחרים של השמאל, ומרץ תרוץ לבד בשמאל, אז אני חושב שהיא יכולה להשיג הרבה יותר מ4 מנדטים. מוסי, יש דיבור על כך שבנובמבר עשויה להיות פריצת דרך נוספת עם מדינות ערביות נוספות. הדיבור רחם עכשיו הוא ערב הסעודית. קושנר נפגש כנראה עם MBS, MS. יש מצב שיזמינו את MBS לוושינגטון, מוחמד בן סלמן מסעודיה. אתה עושה כושר גופני? כן, מה זה קשור לשאלה? אני מנסה להבין האם הלב שלך יעמוד בעוד הסכם שלום. אני אשמח מאוד. אני אשמח מאוד, אגב. אתה קונה את זה שהוא אומר אני אשמח מאוד? אני בוודאי שאני קונה את זה. אתה יודע מה, לשאול איש שמאל, אם הוא שמח על הסכם שלום, זה טריוויאלי. רוני, אתה לא יודע למה אנחנו שואלים את זה? אתה לא ראית איך היו פה חומצים על האמירויות? לא, לא, זה לא נכון. אתם די ממציאים את זה, תראה. אני ראיתי היום כתבת בארץ שאומרת, מה אתם מתלהבים מזה שיש עכשיו טיסות ישירות בין ישראל לאמירויות, יצטרכו לבקש ויזות. עוד מעט יהיו תלונות על הנוף המדברי שמתחת בטיסה. ריקלין, תן לי רגע להגן על מוסי רז. מוסי, אנחנו לא ממציאים. תן לי רגע להגן על מוסי רז, אני רוצה להגיד לך ככה. השתלטנו אפילו על ערוץ 20. לא יאמן, איך השמאל משתלט פה על כל מקום. פשוט אתם השתלטתם על כל הערוצים האחרים, אז לא נשאר להשתלט. ממש השתלטנו. לדעתי, 20... יש שם עלי תהנה פה, ערוץ 20 היום נשאר הערוץ הכי פחות ימני במשחק. הכי פחות ימני. מוסי, אנחנו לא פחדים לשמוע קולות של אחרים. בבקשה, רוני. אני חושב שאנשי שמאל רוצים את ההסכמים, בוודאי כשזה עצר, נניח, את כל נושא של הסיפוח, למרות שהוא לא היה קורא anyways. אז אל תכניס את הפוליטיקה. לא. למה אי אפשר? לא, לא, רגע. רגע, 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 אני רוצה להבין מוסי. ריקלין, ריקלין. אם זה לא היה מבטל את הריבונות, אתה לא שמח על הסכם? לא, לא, אני שמח על כל... מה הקשר בין זה לבין ריבונות? שמעון, אני שמח על כל... בימין יש דילמה אמיתית. אני שמח על כל הסכם שלום בין ישראל לכל מדינה בעולם. מה, רגע, מה רצית שרגע? כי אתה מדבר כמו סעודיה. אנחנו נתיר לכל מדינה בעולם לטוס מעל שטחנו. אתה יודע מה שרציתי שתגיד? שאתה תגיד לי למה בישראל חמוצים כמוכם אני יודע מה רצית שתגיד. ובכל מדינה אתה רצית שאני אגיד שאני שמח על שלום עם האמירויות כי נתניהו עשה את זה, ואני לא שמח על שום דבר אחר, ושנתניהו יעשה עוד שלום, אז אני אשמח גם עליו. לא, תגיד שאתה שמח, כי הסכסוך... אמרתי, מה אתה רוצה? אתה יודע מה הבעיה? לא, מוסי, עזוב. עזוב, אתה יודע מה הבעיה? היה שנתניהו, במשוואה שיצר שלום תמורת שלום, או שלום כלכלי, שלעגו לו, וצחקו עליו, התברר שהוא הצליח. אף אחד לא אמר שכדי לעשות הסכם עם האמירויות צריך לתת להם משהו. ריקלין. היחיד שנתן להם זה נתניהו. היחיד שנתן להם זה נתניהו. F-35 ושסיפוח. ברור שאני צריך. אז תתן להם גם... למרות שהם פחות מעניינים. נכון, אני מסכים איתך. גם לא מוסי. אז בסדר. דבר, בוא תענה ברצינות. אני אענה לך ברצינות. אני חושב שיש מספר אנשים במדינת ישראל ששונאים את נתניהו יותר ממה שהם אוהבים את ישראל. ולכן... לחתוך, נשים בדיגיטל, תודה. ולכן הם חמוצים בעניין של השלום עם האמירויות. נקודה. לא, אבל לא כל מי שיש לו טענות על ההסכם, זה בגלל שהוא לא אוהב את... רוני רימון, לא מערוץ 20, לא מהמחנה שלנו. הוא רוני רימון, אני מאוד מעריך אותו, אבל אני גם קצת מעריך את עצמי. אז אני אומר, לא כל מי שנגד ההסכם, או חמוץ מההסכם, זה בגלל שהוא נגד ישראל. בוא לא... איך אפשר להיות חמוץ מההסכם? איך אפשר להיות... יש הסברים, אני לא בטוח שזה המקום להסביר אותם, אבל... למה? זה המקום דווקא. תסביר מוסי רז, איך הסכם של שיטתך מבטל את הריבונות ויוצר שלום עם מדינת ערב, אפשר להצדיק את החמיצות. לא, קודם כל שאלת מה קורה אם הוא לא מבטל ריבונות. תראה איך הוא מתחמם. אתה שאלת. אני נותן לך את הזמן, מוסי. תסביר איך אפשר להיות חמוץ בהסכם שלום. אני אסביר לך, שתראה. כשאמרו לי, כשהייתי ילד ואמרו לי, עד שתהיה בצבא, אנחנו מקווים שיהיה שלום, אני חשבתי שלא מתכוונים למצרים, לסוריה ולבנון ולפלסטינים, אלא רק לאמירויות. אוקיי, אז זה לא נחשב. לנו, אני לא אומר לא נחשב, אני אומר, עם כל הכבוד, אני שמח, ויש אמירויות, אני מאמין אגב שיהיו עוד מדינות. אני מאמין שיהיו עוד מדינות.
ושם זה אגב יהיה באמת בלי לתת כלום. אז אתה שמח או לא שמח? לא הבנתי. למה לא הבנת? אמרתי לך שבע פעמים לא, שכן. אני רוצה להגיד לך, מוסי. רוני, תעזור לי. אני רוצה להגיד לך משהו. אני, בתור אזרח ישראלי, שמח... מאה אחוז, סבבה. שיש הסכם שלום, הסכם הבנות, הסכם מה שאתה רוצה, עם האמירויות, נקודה. אני רואה איך מקבלים אותנו שם, אני רואה שפתאום דברים משתחררים, אני רואה שעוד מדינות ערב, בעקבות הנושא הזה, רוצות לעשות שלום עם ישראל, ולא מעניין אותי איך אנשים מגדירים את זה. חבר'ה, שתכם בקיאים פה פוליטיקה, אני רוצה, אנחנו לעבור, יש לנו פינה חדשה, פינת החידה היומית. אני רוצה להקריא לכם ציוץ, תנחשו מי כתב אותו. שאתה המצאת אותה בטח לפני שנייה. אוי ואבוי, רגע, המשקפיים שלי התפרקו. ישראל ואיחוד האמירויות חולקות ערכים דמוקרטיים דומים. כאן לא מכניסים תלמידות חשפות רגליים, ושם לא מכניסים עיתונויות חשפות רגליים. בסדר, נו, זה... מוסי רז, מי כתב את הציוץ הזה? אני, בתגובה לדברים של נתניהו, שאמר איחוד האמירויות היא מדינה דמוקרטית. נו, עשית איתם הסכם, סבבה, אתה חושב שזו מדינה דמוקרטית? בוא, שאלת אם אני שמח על ההסכם, לא אם זו מדינה דמוקרטית. אני אגיד לך ברור שזו לא. תראה, אני מסכים איתך, ברור שזה לא, לא. אגב, נתניהו אמר שלא יהיה הסכם... רוני בעלם ממך. סליחה, שנייה, אני ככה שפט... רוני בעלם ממך. נתניהו אמר שלא יהיה הסכם שלום עם מדינה לפני שהיא תהיה דמוקרטית. הוא טעה בזה. כן, תמשיך. תראה, אני חושב שהכמיהה... אתם אמרתם שלא יהיה הסכם לפני שיהיה הסכם עם הפלסטינים. אני לא אמרתי, תמצא... אמרו השמאל הישראלי, תהיתם בענק, כל התזה התפרקה. אני לא אמרתי את זה אף פעם. אמרתם, אמרו באירופה והשמאל הישראלי, שבלי שלום עם הפלסטינים לא נוכל לחדור למרחב הערבי. זה התפרק. כמו שמצאו לך את זה, בבקשה, תמצא לי איפה אמרתי. אני חושב שמה שחשוב זה לא העבר אלא העתיד. אתם כל הזמן חופרים בעבר בשביל להתנצח, ולראות מי צדק שאמר ככה. אז נניח שהם אמרו ככה, ונניח שהימין אמר ככה, ונניח שכולם טעו. מה זה משנה? בוא נסתכל קדימה. ההסכם הוא טוב. אם ישראל, אם ישראל תדע איך לנהוג עם ההסכם הזה, ויהיו הסכמים נוספים, זה טוב, זה מצוין. מה זה משנה כל השאר? אני בעד. אני בעד עם כולם. בסדר? חבר'ה, זה הכי מתלהב שאתם יכולים לראות את מוסי רז. זה הכי מתלהב. זה התלהבות, שתדעו. אתה עושה לי מבחני התלהבות כבר 20 דקות, כי אין לך שום טעון יותר טוב. מוסי, מוסי, כי אתה יודע... לא על זה שנתניהו מחק את הפליטת פה שלו, על זה שזו מדינה דמוקרטית. על זה אתה לא מדבר, כי יש לך... אתה לא יכול... אני נותן לך לדבר על זה. אבל מוסי, מה זה משנה לצורך העניין הזה, אם נתניהו הגדיר אותם כך או אחרת? מה שצריך לקבוע... בוא נפריד בין המוץ לטבן. אבל על זה הסכמנו, הבנתי. בוא נפריד בין המוץ לטבן. אני הבנתי מה אתה רוצה להגיד, רוני. אתה רוצה להגיד... אתה רוצה להגיד שיש... ועדיין ההסכם הוא דבר חשוב. נכון, אמרתי מאה פעם. אז הוא עוד דיבר, אבל מה אתם רוצים להגיד? בסדר, אמרתי 101 פעם עכשיו. אוקיי, הסכמנו, הסכם. טוב, עכשיו מותר לדבר גם על דברים אחרים בעולם, או שמהיום, במאה השנים הקרובות, אנחנו מדברים רק על זה שההסכם טוב. לא, בוא נדבר על פוליטיקה, אז בוא נדבר על פוליטיקה. האם ההסכמים האלה, אני שואל את שניכם, האם ההסכמים האלה בהנחה שבחירות מתקרבות, בחירות מתקרבות, רוני? לא. בחירות מתקרבות, מוסי? בוודאות כן, מה זה לא? אתה אומר שלעולם לא יהיו בחירות? שלושה יהודים, 14 דעות. בוודאות כן. אתה הבנת את השאלה. כן, אתה הבנת, אבל... אני אגיד לך יותר מזה. למדינת ישראל טוב בחירות מוקדם ככל האפשר. יש לה את הממשלה הכי לא מתפקדת בדורותיה, ואני חושב שגם חברי הממשלה יסכים, הם לא מסוגלים להתכנס לישיבת ממשלה. ואתה באמת חושב שאם תהיה לה בחירות, אז תהיה לה ממשלה מתפקדת? כן, תהיה הכרעה. שתהיה הכרעה. לא תהיה הכרעה. שיהיה ימין או שמאל, די עם הקשקוש הזה. די, אם נתניהו ניצח, שיהיה הוא ראש ממשלה. אם גנץ ניצח, שיהיה הוא, ואם עופר שלח או לפיד או אחמד טיבי, שיהיה... הסיכוי שתהיה הכרעה הוא נמוך. לא, לא, אני לא מסכים איתך, אבל... אגב, הייתה הכרעה בבחירות האלה, אבל הייתה עריקה. לא הייתה הכרעה. הייתה הכרעה והייתה עריקה. דבר כזה, תראה... מה זה נקרא? סליחה. למה אנשים לא יצביעו יותר לגנץ ולאורלי לוי ולאמיר פרץ? אולי הם יגיעו יחד לכלום. משום שהם עשו בדיוק הפוך ממה שהם הבטיחו לבוחריהם. אבל נעזוב, אמרת לא לדבר על העבר, בוא נדבר על העתיד, הממשלה הזו הכי גרועה בתולדות ישראל, הם לא מסוגלים לשבת. אגב, ממשלת אחדות, יש בעיה. הם לא מסוגלים, היו לנו ממשלות אחדות. היו לנו ממשלות אחדות. זו ממשלה שלא מסוגלת לשבת ולהתכנס. בגלל השמאל הם לא יכלו להתכנס ביום ראשון בבוקר לישיבה כבר חודש. כי יש פה בעיות מאוד גדולות עם לפיד שתוקף אותם, שהיו ביחד והתפרקו. אז בגלל שלפיד תוקף אותם, הם לא יכולים לשבת. אז אתה יודע מה? סבבה, שימון. בגלל יאיר לפיד, זו המדינה הכי, הממשלה הכי גרועה בתולדות ישראל, שלא יודעת להתכנס. היא עושה מעשים יפים, לא?
מי זה היא? אמרת שנתניהו עשה הכל. גבי אשכנזי עשה את ההסכם עם חודר אמוריות? כן, תגיד לי אתה. לא, אתה יודע כמוני שאין לו קשר לזה. אין פה ממשלה, יש את נתניהו. אז שילכו לבחירות עם כל הכבוד, ויפסיקו את המצב הזה של כנסת בוגדנית, ושל ממשלה לא מתפקדת ברמות הכי בסיסיות. איזה דמוקרטיה יש שממשלה לא מתכנסת? אני רוצה לקחת, תראה. לפי הניתוח שלי, יכולה להיות הכרעה רק אם הימין ינצח. כלומר, אם זה הימין... זה עדיף על המצב היום. אם הימין יקבל... אז תצביע לימין, מוסי. 60. לא, זה לא. אתה תצביע לשמאל. לא, אני לא עושה שטויות. אתה יודע, יש מישהו שהכרתי שאמר... רגע, אתה... בכל הדברים שהבנתי, הצבעתי ימין. אתה מציע לו כיזוז. בכל אופן, מה שאני חושב זה ככה. אם הימין יקבל 61 מנדטים ומעלה, תהיה הכרעה, אוקיי? אם הימין יקבל 59 מנדטים... אז הוא יגנוב לשמאל עוד שניים. אני מעריך שיהיה קושי להקים ממשלה עם הסיעות הערביות. זאת הערכתי, תמיד יימצא אחד או שניים, או שניים צריך, אחד, שניים, שלא ילכו על זה. אבל עוד רגע תפעילו לשאלה שרציתי לשאול, האם הסכמי השלום הצפויים, מה שהיה, עוזר לנתניהו בבחירות הקרובות? מה שהיה לפי דעתי, מה שהיה לפי דעתי, קיבל כמה נקודות, זהו, אוקיי? לא יהיה יותר מזה. הסיפור מוצע בעיניך? הסיפור מוצע לחלוטין. מבחינה פוליטית. אבל מה שהיה מוצע, זה עוזר לו. ואם פתאום ערב הסעודית מגיעה או בחרן? זה משנה את המשחק. ערב סעודית זה, קודם כל, סליחה שאני אומר את זה, אסור להעליב את איחוד האמירויות, אבל זה יותר משמעותי מאיחוד האמירויות. חשבתי שתגיד שראיתי איזה כתבת בארץ שכתבה שהיא לא שמחה על השלום עם האמירויות, כי התפיסה הסביבתית שלהם בעייתית מאוד. התפיסה הסביבתית שלהם בעייתית מאוד, אז זה לא קשור עכשיו, נכון? זה... מה? היא באמת בעייתית מאוד, מה אתה רוצה? שלום עם סעודיה, שלום אמיתי. אתה חושב שהכל טוב שם? ריקלין, שלום אמיתי ונרחב עם סעודיה, טיסות, כל הדברים האלה שגרירויות, זה גיים צ'נג'ר. זה גיים צ'נג'ר? מה זה אומר לבחירות? זה אומר? זה אומר שיכול להיות בהחלט שזה יעביר את נתניהו מעבר ל-61 מנדטים. זאת אומרת, מספיק שיהיו 2-3 מנדטים שיעברו מהמרכז לנתניהו או לבנט, לצורך העניין הזה. בנט זה ליכוד בית, לצורך העניין, אוקיי? הוא יצטרף לממשלה הבאה. ואם זה מעביר אותם ביחד, וזה יכול להעביר אותם ביחד, זה יכול להיות הגיים צ'נג'ר של תוצאת הבחירות. תגיד, עוני, אתה באמת ותיק ומנוסה. האם המהלך של אופר שלח, שהוא אומר דברים קשים גם על ה... שנעשו דברים בתקנון במחשכים, מי שחושב שזה שיתוף פעולה, הוא מדבר לא יפה שם על לפיד. האם יש פה גם פתיחת פתח להליכה שלו עצמאית לאיזה ארגון פוליטי חדש, עם שחקנים חדשים? כן. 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 אני חושב שכן. אוקיי. תראה, אני לא חושב שהוא ינצח את יאיר לפיד, ובהחלט אם הוא לא ינצח... יכול להיות שהוא בעצמו מבין את זה. ואם הוא לא ינצח את יאיר לפיד... או שיאיר לפיד לא ירצה ללכת לפריימריז כאלו או אחרים, זה לא פשוט לעשות שם פריימריז. אני חושב שבהחלט יכול להיות שתהיה התארגנות של כל מיני אנשים מבחוץ, רון חולדאי, איזנקוט, יאיר גולן, אנשים נוספים. האם, שאלה לסיום, האם יכול להיות שאופר שלח עושה את זה? כי הוא הבין שאם יאיר לפיד הוא לא יהיה שר אף פעם, כי יאיר לפיד לא ינצח, הוא לא מוכן ללכת לממשלת אחדות, הוא מבין שאיתו הוא חסום, אני יכול להגיד הוא יישאר מקסימום בוועדה. הסיכוי של אופר שלח להיות שר, כשהוא הולך עם החבורה שאתה הזכרת קודם, או אייזנקוט, אייזנקוט יש רציני. הוא הולך, יש גם באופוזיציה אנשים רציניים. נכון, מוסי רז. מה שאני רוצה להגיד... אני לא באופוזיציה, אני מחוץ ל... אתה באופוזיציה, חוץ פרלמנטרית. חוץ פרלמנטרית. מה שאני רוצה להגיד... צריכים להמציא אותו. מה שאני רוצה להגיד לך זה ככה, הוא מתרחק מתפקיד שר. אני כן חושב שבסיטואציה כזאת או אחרת, יאיר לפיד יכול להיות בממשלה, ואופר שלח בחיים לא יצטרף לממשלת ימין. רוני רמון, תודה רבה לך. אתה תישאר איתנו, מוסי, אנחנו יוצאים לפרנסה, אל תלכו לשום מקום, תכף דני אטום יהיה פה. יהיה מאוד מעניין. תחזרו אלינו. ערב טוב לכם, חזרתם, אנחנו בשידור מוסי. חזרתם אלינו כאן בלב תל אביב, ליד אחד התרבות, ערב טוב לדני אטום. ערב טוב. מוסי רז איתנו. ערב טוב למוסי. היית ראש המוסד. נכון. שואל אותך דווקא על זה, איך אתה רואה את זה? תן לנו מבט מפוקח של מישהו שבאמת עבר הרבה. פריצת דרך, לא פריצת דרך, מוגזם עם מה שקורה במפרץ. אני חושב שכל סכם עם מדינה ערבית, גם כזו שלא הייתה במלחמה איתנו, מלחמה פעילה, הוא הישג גדול, מכיוון שאנחנו מכירים את התפיסה
הפן ערבית, שמשך שנים רבות הקצתה מחמת מיוס את מדינת ישראל, ושאפנו כל הזמן להסכמים, הסכמי נורמליזציה, הסכמי שלום עם מדינות ערביות. נכון שהשלום... תני, תסתכל עליי, בסדר? נכון שהשלום עם מצרים והשלום עם ירדן הם ממש אבני פינה בעוצמה האסטרטגית של מדינת ישראל, אבל כל שלום עם מדינה ערבית, כמו האמירויות למשל, ואני מקווה מאוד שבעקבות האמירויות תבון המדינות נוספות, הוא עוד צעד לכיוון הסכם אפשרי, כולל, אזורי, בין ישראל לבין המדינות הערביות. כמה אתה מעריך שיש סיכוי שגם ערב הסעודית שעובדים על זה, אני אומר לך מידיעה שעובדים, קשה מאוד להביא אותם, כמה אתה מעריך שבסוף מוחמד בן סלמן יצליח שרוצה, יצליח ללכת נגד אבא שלו, וגם מהפחד מהעולם הערבי שבכל זאת קיים עדיין, ובאמת לבוא to deliver, להביא את זה. אני חושב שזה תלוי בדברים, בגורמים הבאים. הגורם הראשון, כמה מדינות ערביות לפני כן, תחתומנה על הסכם של נורמליזציה או הסכם שלום עם ישראל. אמירויות, אבל אם תבונה גם בחרן וקטר, וקטר כנראה שלא, אומן ומדינות נוספות, לאו דווקא במפרץ, הדבר הזה יעזור מאוד, מכיוון שהוא יפלס את הדרך לערב הסעודית. הדבר השני, עד כמה האמריקאים ילחצו. האמריקאים לוחצים על ערב הסעודית. מאוד. כמו שהם לחצו על האמירויות. ואלמלא האמריקאים כנראה ספק גדול אם היינו מצליחים להגיע להסכם עם האמירויות. סעודיה זה כבר דבר אחר, קנה מידה אחר. היא רואה את עצמה עומדת בראש הציר הסוני, שמתנגד לציר השיעי. היא חוששת מאיראן, היא חוששת מהטרור. אין לה הצלחות רבות בשדה הקרב, לא בתימן, לא במקומות אחרים. ולכן בעצם ההיגיון אומר שלסעודים יש עניין רב מאוד להתקרב לישראל, מכיוון שישראל היא האבן שעליה נשענות המדינות הערביות אל מול האיראנים ואל מול הטרור, בהיעדר כוח מסיבי אמריקאי במזרח התיכון. עכשיו, אתה מכיר את נתניהו, בבקשה, כן, תשאל. אתה בכל זאת היית אלוף, היית ראש המוסד. מהניסיון שלך, האם יש סיכוי לתזה של שלום תמורת שלום גם עם הפלסטינים? אני לא חושב שיש סיכוי לתזה של שלום תמורת שלום עם הפלסטינים. אני חושב שזה יהיה חייב בהעברת שטח. האמריקאים הציבו איזשהו רף, קלינטון הציב רף הרבה יותר... אבל זה יוריד אותם מעץ, תסכים איתי שהם רואים שזה כבר לא סכסוך. לא, אני אגיד לך מה זה יעשה. זה לא ימתן אותם בדרישות? זה ימתן אותם בדרישות, אבל לא, בשתי, לא, לא בשלוש דרישות קרדינליות. לא בנושא זכות השיבה, לא תהיה להם ברירה, הם יצטרכו בסופו של דבר להתכנס לעמדה של המערב, לא בנושא חלק מירושלים, הבירה הפלסטינית, ולא בנושא האדמה. לא יכול להיות שאנחנו נמצא מנהיגות, אני חושב, מניסיוני. אני מציע, אני אומר לאור מה שקורה, לא, לא. אני מציע לכולנו להיות צנועים, בעיקר לאלה שמסנועים. לא, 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 לא. סליחה, אני רק רוצה לומר, לא, אני רוצה לומר לך משהו. אני רוצה לומר לך משהו. שנים ארוכות, זה לא היה שלום תמורת שלום. זה לקח הרבה מאוד שנים עד שמדינה אחת מסוימת, כמו איחוד האמירויות, הפנימה את העניין הזה. יש עוד בדרך, אני דני. לא יודע, הדיבור הוא שיש עוד בדרך. אני מקווה מאוד. יחד עם זה אני אומר לך, כמו שאני רואה את הדברים, צריך יהיה לקיים מסע ומתן רב צדדי, מולטילטרלי, עם כל המדינות הערביות במזרח התיכון שעדיין לא חתמו על הסכם שלום עם ישראל, לא לשכוח את הפלסטינים, צריך בד בבד ובמקביל לקיים מסע ומתן דו צדדי עם הפלסטינים, ואם הפלסטינים יסכימו לקבל את המפה של טראמפ, אני חושב שזה יהיה הישג גדול מאוד שלנו. כי לוחצים גם על המלך עבדאללה, ואני רוצה לשאול אותך דווקא על נתניהו, כי בימין יש ויכוח. הימין באמת נקרא, גם אם לא רואים את זה בכלי התקשורת, יש הרבה אנשים שמתלבטים בנושא ריבונות, שאמורה לבוא על חשבון, לפחות עכשיו, הפריצת דרך כלפי המזרח, מפרציות וסעודיה. כן. ואתה כמי שמכיר את נתניהו, תעזור לי. אני מכיר את נתניהו, ראש הממשלה, אני מכיר מצד אותו אחד, גם. אתה נראה לי מכיר צדדים שאני פחות מכיר. כן, נכון. האם לדעתך ראש הממשלה נתניהו באמת רוצה ריבונות? והאם זה כואב לו, נגיד כמו שכואב לי,
שאני יכול להבין את, את הרצון לפרוץ וכל שלום, יש לי שני ילדים בצבא וכולנו בצבא ושמחים על כל שלום שקורה, אבל כואב לי עניין של הריבונות. הוא באמת רוצה את הריבונות הזאת? לדעתי, נתניהו מאוד פיקח, תרתי משמע. הוא גם מציג פיקחות וגם מציג פיקחון. פיקח בחטא ובקוף, נכון, כן. גם פיקחות וגם פיקחון. וכתוצאה מכך, שהוא אדם ריאליסט ורואה את המציאות, להערכתי הוא מבין מצוין גם אם הוא לא אומר את זה. אתה לא עונה. שלא תוכל, אני אומר לך, רגע, אני אגיד לך. הוא מבין מצוין שלא תוכל להיות ריבונות על כל יהודה ושומרון. אם הוא לא מעוניין... לא על הכל, חלק. גם... דניה, המפת לא, של התגונים. חלק, מה שהיה עכשיו, הצעת מפת טראמפ. לא, מה שהיה עכשיו... הוא מפת... רוצה את זה? לדעתי הוא רוצה את זה, אבל הוא מבין שהוא לא יוכל לממש את זה. בצורה חד צדדית? נכון, הוא לא יוכל לממש את זה. בצורה חד צדדית? הוא היה מוכן לעשות, למרות שלא מעט אנשים, מומחים גדולים, אמרו לו שזה יעורר תוהו ובוהו במזרח התיכון, הוא החזיק בדעה הזאת של חד צדדית, או שהוא הציג במשחק, או שהוא באמת נלחץ על ידי האמריקאים. בעצם אני אומר לך פה, מוסי, שנתניהו הוא אידיאולוג. נתניהו אידיאולוג, אבל הוא באמת רוצה ריבונות. הוא אידיאולוג, אבל הוא פרגמטיסט. הוא פרגמטיסט. פרגמטיסט במובן שהוא מבין... לא משנה, הוא אידיאולוג. הוא חונך בבית. אני באמת חושב שהוא היה מעוניין להגיש לעם ישראל כמתנה את הריבונות על כמעט כל יהודה ושומרון, על חלק מיהודה ושומרון 30%, הוא מבין שהדבר הזה לא יקרה, מכיוון שיש שחקנים נוספים, אני לא יודע מי יגיע לבית הלבן בנובמבר או בינואר. אם טראמפ ינצח, טראמפ ימשיך ללחוץ עליו כדי לקבל בסופו של דבר מגבלות בכל מה שקשור לחופש הפעולה שלנו, המדיני, ביחס ליהודה ושומרון, כאשר... יעשה ריבונות בסוף או לא? כאשר... עוד פעם, אני לא חושב... שאנחנו נראה מצב שבו תהיה מדינה פלסטינית על 70% מהשטח ויתרת 30% מהשטח, אתה קורא לזה ריבונות, תהיה בריבונות ישראל. אני אומר שזה עוד הרבה מדי, אם יהיה להם משהו. לא, זה לא יקרה. אז מה כן יקרה לדעתי? מה שיקרה זה... קינג ג'ורדן? מה שיקרה זה לדעתי סכם, אם אכן יהיה כזה, בשיתוף פעולה. של המדינות הערביות, כולל סעודיה, שהגיע הזמן שתתחיל ללחוץ על הפלסטינים, כי ארצות הברית לוחצת עלינו, ועל הפלסטינים ברגע זה אין לה שום אפקט. בסופו של דבר, אני חושב שאנחנו נתכנס למפה שהיא בין המפה הזאת של טראמפ לבין המפה של קלינטון. אני מזכיר לכם מה הייתה המפה של קלינטון. לא יותר מ10% מהשטח בריבונות מדינת מוסי, ישראל. מוסי, שנייה דני, בסדר? מוסי, בעצם דני פה בין השורות אומר לך, נתניהו הוא אידיאולוג, נתניהו כן רוצה את הריבונות, הוא פרגמטיסט, הוא מבין שיש בעיה עם זה. אני מקבל. אתה מכבד את זה? כן, אתה רוצה עוד מחמות על נתניהו? כן, אני אשמח, דווקא. משלמים לך על זה, לא? הוא פיקח, עליי משלמים, הוא פיקח תרתי משמע, הוא פיקח תרתי משמע, הוא חכם, הוא אידיאולוג והוא פרגמטיסט, הכל נכון. אז בסוף תהיה ריבונות. לא. לא תהיה ריבונות. להערכתי, תהיה ריבונות לאחר שיהיה הסכם. אני לא יודע אם בדיוק בדרך שדני תיאר, אבל בדרך דומה מאוד, שבה רוב מוחלט של השטחים הכבושים יהיו חלק מהמדינה הפלסטינית, ויהיה איזשהו סוג של חילופי שטחים, שגם טראמפ מדבר על זה, גם קלינטון רמז על זה, או לא דיבר רמז, על זה. דיבר על זה דיבר במפורש. על זה, אבל דני... סוג של חילופי שטחים, שהם יקבלו גם בסדר, שטח בתוך בסדר, ישראל זה, הריבונית. זה הסכם שיהיה. דני, האם בכנות אפשר פה להתחיל לחשוב שיכול להיות שהשמאל הישראלי טעה בתזה המרכזית קודם הפלסטינים ואחרי זה המרחב, ונתניהו צדק שאמר קודם המרחב ונגיע אליהם מוחלשים. אני חושב... יהיה אגון. אני בטח שאני אהיה אגון. מה? ההיסטוריה לדעתי מלמדת אותנו שהדרך לנסות ולפתור את הסכסוך בינינו ובין הפלסטינים, כחלק מהסכסוך בינינו לבין הערבים, זה לנקוט בשני צעדים במקביל, ואנחנו מדברים על זה, אנחנו זה מפקדים למען ביטחון ישראל ואחרים, כולל נתנו לזה ביטוי שמעון ממש בכתב, אנחנו טוענים שצריך לפעול בו זמנית, צריך לפעול באופן הרב צדדי ולנהל מין מסע ומתן בו זמנית עם כל המדינות הערביות הנוספות שעדיין אין לנו הסכמים איתן, בלחץ המדינות הערביות שיש לנו הסכמים איתן, ובאותה עת, לא לפני ולא אחרי,
לנהל מסע ומתן עם הפלסטינים. הציבור הערבי שינהל איתנו מסע ומתן יוכל לדעתי ללחוץ, אני מקווה, על הפלסטינים להתגמש. אבל לחזור חזרה לשאלה הקודמת, לא ייתכן פתרון בינינו ובין הפלסטינים מבלי שתהיה להם חלקת ארץ שתיקרא מדינת פלסטין. השאלה מה גודל החלקה הזאת? הגודל שלה, יותר גדול ממה שטראמפ הציע. הגודל שלה, לא, אני אגיד לך מה, הגודל שלה לדעתי יהיה יהודה ושומרון פחות 3-4% מהשטח, שזה היישובים כל היישובים בעצם לאורך הקו הירוק, ובקעת הירדן לפרק זמן מסוים, שנים, עשרות שנים, אבל לפרק זמן מסוים. זה יהיה הקונטור של המדינה הפלסטינית. דני יתום, ראש המוסד לשעבר, תודה רבה לך, נהנת לנו מאוד. תודה, דני. רגע, מוסי, אנחנו עוברים להלל ביטון רוזן. שלום. הלל? כן, שלום, שמעון, מה שלומך? אלן, בסדר גמור, עדכונים שלך לגבי הקורונה. מה קורה? כן, אז נגיף הקורונה לצערנו הרב ממשיך לשבור שיאים שליליים גם בהיקף החולים הקשים, גם בהיקף הנדבקים וגם לצערנו במונשמים ובנפטרים. אנחנו מדווחים אפילו על עלייה בהיקף כמות החיוביים שהתגלו כתוצאה מהנגיף, שעמדו על 8.3 ביממה שחלפה מתוך 26,000 בדיקות. יתרה מכך, אנחנו גם יכולים לספר הערב, שמעון, שהערים האדומות שהוגדרו כ-24 עד לפני יומיים ערב פתיחת שנת הלימודים החדשה, הם רק הסנונית הראשונה, וככל הנראה, לפי מה שכרגע פרופסור גמזו, מנהל מגן ישראל, דוחף לעשות, להגדיר ערים אדומות נוספות שבראשם היא העיר בני ברק, אחת מעשרת הערים הגדולות במדינת ישראל, אותה הוא רוצה להגדיר כבר בזמן הקרוב כעיר אדומה. כל הדברים האלה קורים לקראת קבינט הקורונה שמתכנס ממש מחר, וכפי שאנחנו פרסמנו אתמול במשדר המרכזי בערוץ 20, ככל הנראה יהיה דיון לא רק על האם יהיו לימודים בערים האדומות, אלא האם יוטל סגר כללי על כל אותם הערים האדומות, שכן דיווחנו שגורמים מרכזיים מאוד ובכירים במשרד הבריאות אומרים שזה גם מה שצפוי שר הבריאות יולי אדלשטיין לדרוש. הלל, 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 תן שנייה להשחיל שאלה. הרב קנייבסקי, מה עורר היום שערה? אז זה למעשה גדול המקובלים, הרב קנייבסקי למעשה היום אומר שהוא היה מעדיף שלא יתבצעו בדיקות קורונה לחסידיו בישיבות. הדבר הזה התקבל בתירומת אצל פרופסור גמזו, שטען שמדובר במהלך מאוד לא אחראי שיביא לנדבקים רבים. על כך גם עיתונאים וגם בכירים בזרם החרדי במדינת ישראל אמרו שזה בעצם סוף הפסוק בין החברה החרדית לבין פרופסור גמזו. הרבה מאוד אמירות של תתפטר, אפס הצלחה, אפס עשייה ועסקנות פוליטית יצאו מקרב אותם בכירים בעולם החרדי. ובאמת מעניין לראות לאן זה יתפתח. מחר צפוי בהחלט קבינט קורונה מאוד מאוד דרמטי. האם הסגרים יחזרו? האם הלימודים בערים האדומות גם יחזרו? פרסום נוסף שאנחנו פרסמנו היום זה שבית ספר בכפר ורדים היום נסגר עד לשבוע הבא עקב התגלות של איש חינוך מקרב בית הספר כחיובי לנגיף הקורונה. החגיגה התחילה ואנחנו רק ביממה השנייה לתחילת הלימודים בבתי הספר. לא מבשר טובות. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. גם לך. מוסי רז, תודה רבה גם לך שהיית איתנו. אנחנו נצא לפרסומות, תכף יהיה איתנו קובי פינקלר המצוין. אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו ללב תל אביב, ערב טוב לקובי פינקלר. ערב טוב, שמעון. הפיגוע בצומת תפוח, מה אנחנו יודעים עליו? כן, מילה אחת על הפיגוע, אבל אני חושב, סליחה, שההסתכלות הכללית היא הדבר החשוב. קודם כל, אנחנו מסתכמים שנה של יחסית שקטה. בחודש האחרון חווינו לצערנו שלושה פיגועים, שניים מהם נרצחים גם בראש העין,
וגם בשבוע שעבר הרב שי יוחיון בפתח תקווה. כן. הבוקר הזה זה מסתיים בצורה יחסית טובה, שני פצועים קל. מה שקורה בבוקר הזה, מחבל תושב שכם, מתוסכל מכך שאבא שלו נפטר בשבוע שעבר מקורונה. אני יודע שאתה עושה ככה, ולי זה מחמיץ יותר את הלב, ולי זה עוד יותר עושה... אתה לא יכול ליחצן את השטויות שמערכת הביטחון מייצרת, באמת. מחבל אחד מתוסכל, מחבל אחד סבל מבריאות נפש לקויה, למחבל אחד לחצו על הידיים. באמת, מה מתוסכל? באמת, זה אבל אבלים. כולל זה שהם מסתירים את זה שזה פיגועים. תשמע, קובי, אתה באמת... אתה בן אדם בוגר ואתה רציני. תשמע, אני לא יודע אם עובדים אלינו בעיניים. בסופו של דבר, עצם העובדה שמערכת הביטחון מנהלת מצב שבו... למה היא מתרצת? למה המערכת הביטחון צריכה לתרץ? היא לא מתרצת, לא, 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 לא. אני, ראית פעם מחבל רוצח יהודי בלי תירוץ שהוא חולה נפש, שהוא מתוסכל ממשהו? לא, תזכיר לי. מתי? אני, יש לי כמה... בגל הזה אין. בגל הזה אין. בגל הזה אין. תשמע, אני מביא לך את הדברים כפי שמשתקפים ומאמינים להם. בסופו של דבר אתה רואה את המציאות, היא לא הגיע הבוקר הזה לכדי... טוב, בוא נדבר על הגל עצמו. האם מדובר פה בעידוד של רוב כדי להגיד לעולם אנחנו קיימים, כי כולם בחגיגות שלום ואבו מאזן רוצה להראות, במסרים סמויים, חבר'ה, אל תתבלבלו, אנחנו פה ולא הולכים לשום מקום. אז עכשיו הגענו לנקודה המרכזית. באמת, הבוקר הזה יכולים להיות מקרים. גם בחברה הישראלית יש דברים כאלה לא פעם ולא פעמיים של רציחות ודקירות. לא משווה, אבל יש מציאות כזאת. אם נסתכל על כל המרחב כולו, הפלסטינאים מרגישים שתקעו להם, כפי שהם אומרים, בוקס בבטן עם האמירויות. ולכן מערכת הביטחון... למה רק בוקס אחד? לא יכולו לתת סירה? אני מצידי הרבה יותר. כן. ולכן מערכת הביטחון חוששת ודרוכה מכך שהכל יכול להתהפך מחר בבוקר. שנה שלמה הייתה שקטה מאוד, 11 חודשים בשנה העברית, עד לפני שבוע וחצי, היה שקט לחלוטין, אפס הרוגים, ונודה לבורא עולם, אפס הרוגים בשנה שלמה ביהודה ושומרון עם 500,000 מתיישבים, זה דבר... זה נכון, אבל האם המערכת צופה התחדשות גל? אין קשר בין שלושת המקרים הללו. לא המקרה של ראש העין, לא המקרה של פתח תקווה ולא המקרה של הבוקר. יש קשר. נכון, יש קשר לשנוע יהודים. כן, וגם על אותה רצועת זמן, פתאום ברצועת זמן קצרה... לכן אמרתי מה שאמרתי את החלק הראשון. אגב, החלק הראשון היה עוד לפני האמירויות, אז לכן אי אפשר להכניס אותו. הסיפור של ראש העין לא היה קשור לסיפור של האמירויות, כי הוא נולד כמה ימים לאחר מכן. בסופו של דבר, מערכת הביטחון דרוכה, מסתכלת. אני זוכר את עצמי יושב לפני שנתיים וחצי, עם גדי איזנקוט, עם הרמטכ"ל הקודם, עין בעין, מסתכל לו בלבן שבעיניים, והוא אומר לי בצורה מפורשת, הדאגה המרכזית שלנו היא מהפלסטינאים. נכון שנשים בצד את עזה, נכון שנשים בצד את לבנון, אבל הדאגה המיידית היא הפלסטינאים. אנחנו רואים את זה מדי פעם. טוב, בוא נעבור להסדרה עם החמאס. מחזיקה מעמד, לא מחזיקה, בצהל מרוצים. בצהל מאוד... מעבירים דלקים, מעבירים ציוד. מעבירים ציוד, הסוחרים עדיין לא נכנסו, אבל החידוש הגדול הוא שאתה למד, כאשר אתה קורא יותר ויותר פרטים, הוא מדבר עם אנשים שהיו שם בסוד העניינים, שאסור להם לדבר למצלמה, הם מספרים על תמונת מצב מאוד משמעותית מבחינת הקורונה, היא זו שגרמה לחמאס בסופו של דבר להגיע לבקשה ולדרישה, בתמורה לכך שמדינת ישראל בסיוע קטרי, והנה לנו ההסכם עם האמירויות, והאמירויות שישקיעו כסף בהכנסת ציוד לטיפול בחולי קורונה ברשות בחמאס בעזר. ולכן הכל קשור בהכל. אוקיי, נושא אחרון הקבינט, הגופות של המחבלים, החלטה לא להחזיר גופות? כן, גנץ הרבה מאוד דוחף לכל מיני כיוונים. מצד אחד הוא לא מוכן לשחרר כספי מחבלים בתוך ישראל, מצד אחד הוא משחרר כספים, מתהפך על עצמו, מצד אחד משחרר כספים, חולט כספים או מקפיא כספים של החמאס בחוץ לארץ, הוא צריך לזה עזרה גם של הגופים הנוספים, אבל מה שכן הצליח סוף סוף הקבינט, וזה אני שומע בצורה מבורכת גם משר הביטחון הקודם מבנט ומאנשים נוספים, לא להחזיר גופות שמחבלים, לא רק של חמאס, כי עד עכשיו הייתה החלטה של קבינט מדינת ישראל, שימון. זה לא יאומן, אנחנו חושבים בלב תל אביב, אבל הסיפור המרכזי של קבינט מדינת ישראל, שהקריה כאן 200 מטר מכאן, 300 מטר בקו אווירי, מחליטה כל הזמן רק גופות של חמאס נקפיא. אם הוא מחבל של הג'יהאד שביצע רצח של יהודים, החזירו להם אותו. למה? זה לתוכנית שלמה, אני מבטיח לך לבוא. זה גאונות, איזה פלפול מארץ הפלפולים. נכון.
אחר הצהריים יושב הקבינט הביטחוני, בשקט בשקט, לא מדווחים עליו כמו שדווחים על קבינט הקורונה שדיברת עליו קודם, ומחליטים בפעם הראשונה אף גופה של כל מחבל, ולא משנה אם הוא רצח בגלל שאבא שלו היה חולה קורונה, או שהיה מתוסכל, או שהיה מתוסכל, היה בלי קליטה, והוא שייך... אתם רוצים של מערכת הביטחון, חברים, זה פשוט משהו... והוא שייך לתנזים, נכון, והוא שייך לתנזים, אבל מערכת הביטחון גם כפופה למערכות נוספות, אזי הוא, גופתו לא תוחזר יותר, אני חושב שהתקדמות... אנחנו צריכים לצאת לפרסומות, אבל אני אשאל אותך בכם ולא, נסראללה עדיין מחפש להרוג לנו חייל? מאוד. מאוד? אמרת לי, מאוד. בדלת בסוף. חייל, תמורת חייל, הוא יעשה את זה... מותר להגיד עם אח שימו ושם זכרו. ברור שמותר להגיד. אז עם אח שימו. נכון. אנחנו נצא לפרנסה, אחרי זה תראו את מה אנחנו מברכים, אחרי שקיללנו. אל תלכו לשום מקום. ערב טוב לרב דוד גרוסמן, חתן פרס ישראל. ערב טוב ומבורך. אנחנו מביאים אותך לשיחה בעקבות העלייה בדרישה של אנשים למזון, לאוכל? אנחנו כבר בערך 17 שנה, יש לנו עמותה מיוחדת שמחלקת חבילות מזון לפני החגים. זה נקרא חג שבע. זה התחיל, יש לנו הרי מוסדות של אלפי ילדים במצוקה, ואמרנו אז לילדים, אתם מקבלים את הכל, אז גם כן צריך לתת. ואז התחילו לארגן לפני פסח, קמחא דפסחא, הילדים עבור ילדים שאין להם, ומזה התפתח, והגענו כל שנה, בשנים האחרונות, ל-20 אלף חבילות. מה שקורה השנה, שהביקוש עלה בצורה מבהילה, ולא רק הביקוש, אלא סוג האנשים עד היום, היו פונים בעיקר כאלה שהם, אין להם, הם רשומים ברווחה, הם רשומים בביטוח לאומי, אנשים במצוקה כל הזמן. פתאום עכשיו גל של אנשים שאף פעם לא הזדקקו לאף אחד ואף פעם לא ביקשו, ועקב הקורונה אז הם הפסידו את המקום העבודה שלהם, או שהם בחופשה, יש להם ילדים, והם זקוקים לעזרה. הפעם הראשונה שאנשים האלה פונים לעזרה, וזה דבר שהוא מאוד מאוד מהיק מצד אחד, הוא מאוד מאוד מצווה לעזור להם. בהחלט. אבל האם אתה יכול לתת לנו קודם כל מספר ברשותך? דיברת על 20 אלף בשנה רגילה. כמה השנה בערך ביקשו עד עכשיו? לפי שאנחנו רואים עכשיו, אי אפשר לדעת לאן נגיע, אבל זה כמעט ב-300% בקשות ממה שהיה עד עכשיו. זה נראה מאוד מאוד קשה, אני לא יודע לאן נגיע בסוף, אבל זה המציאות. באחד הדברים היסודיים של ראש השנה, שמבקשים מהקדוש ברוך הוא שייתן לנו שנה טובה ומבורכת, אז אנחנו צריכים לעשות צדקה וחסד. לכן מי שרואה אותי יכול לפנות לכוכבית 56-5630, שם הוא יוכל לתרום, כל חבילה זה בערך 360 שקל בערך, אבל המצרכים שיש שם זה שווה כמעט 600, כי יש הרבה שופרסל והרבה גומרים שגומרים לנו. ואני רוצה לציין שיש מתנדבים נפלאים, אנשים מוכנים להעביר את החבילות מבית לבית בכל המדינה. וסיפרתי ברגש, בא אל היהודי, אלינו, עם טנדר, אין לו רגליים, ואומר לי, כבוד הרב, רגליים אין לי, אבל לב יש לי. אז תן לי מישהו מתנדב שישב לידי, ואני אעביר עם הרכב את החבילות ממקום למקום. זאת אומרת, אתה רואה התנדבות של ציבור עם לב, אבל מצד שני, אף פעם לא היה כל כך מצב קשה שכל כך הרבה אנשים זקוקים לעזרה, ולכן המצווה היא גדולה מאוד. הרב דוד גרוסמן, יישר כוח, כתיבה חתימה טובה, ושתהיה לך שנה טובה, וכל הכבוד על מעשה החסד. ואם תוכלו להשתדל להגיד לציבור שיעשו את הכוכבית 5-6-3-0, שיהיו שותפים לשמח, שיהיה חג שמח וחג שבע, והזדמנות לאחל לכולם כתיבה וחתימה טובה. אמן, אמן. תודה רבה לך, הרב גרוסמן. ערב טוב. כל טוב. ערב טוב לאלדד.
ערב טוב לאלדד אברהם, כלכלן. אהלן, ערב טוב. אדבר יותר בקול. בוא נעשה. עכשיו שומעים. או, שומעים אותך. פשוט הצופים מתלוננים. בכל זאת, תל אביב תוססת. תוססת. רק שזה לא יתוסס עלינו. כן. ההסתדרות מכריזה מה? סכסוך עבודה? כן, ההסתדרות הכריזה אתמול על סכסוך עבודה, שהמשמעות של הדבר הזה שבעוד... עכשיו, בלב הקורונה, עכשיו סכסוך עבודה. תרף ניגע בזה. בעוד 14 יום ההסתדרות יכולה להשביט את כל המשק. תשמע, זו הזיה אחת גדולה שההסתדרות לא מבינה שאנחנו נמצאים. הסתדרות, כשאני אומר ההסתדרות, זה כל המגזר הציבורי. בסוף המגזר הציבורי מיוצג על ידי ההסתדרות. המגזר הציבורי חייב להבין שאנחנו נמצאים במשבר הכלכלי הגדול ביותר. ישנם כלכלנים שאומרים שהוא גדול יותר אפילו מהשפל הגדול ב-1929. דבר אחד אני יכול להגיד לך בביטחון, זה המשבר הכלכלי הגדול ביותר וגם השונה. זה משבר שאנחנו גם לא יודעים, אי הוודאות בו היא כל כך גדולה מאז שקמה המדינה, זה משבר מאוד מאוד גדול, ועצוב לראות שהמגזר הציבורי לא מפנים ולא מבין. עכשיו בוא נדבר רגע כלכלי. חייב להגיד לך רגע לפני זה, מה העילה? למה רוצים להכריז על סכסוך עבודה? הסיפור, הסיפור הוא כזה, התחיל מסע ומתן בין משרד האוצר לבין נציגי ההסתדרות על תוכנית קיצוצים, שהנקודות המרכזיות הן כאלה. מקבלי השכר הגבוה, שים לב, מקבלי השכר הגבוה, השכר שלהם מקוצץ ב10%, ואנחנו כשמדברים על מקבלי שכר גבוה, זה כאלה שהקיצוץ לא יפגע בצריכה שלהם, אלא זה שכר שהוא לא פונה לצריכה, זה פעם אחת. ופעם שנייה, את אותו עוול היסטורי שהיה צריך לסדר אותו כבר ממזמן, מה שקרוי הפנסיות התקציביות, שהעובד מפריש רק 2% לעומת פנסיה רגילה שאני ואתה מפרישים בין 6-7%. עכשיו תראה, בוא נדבר רגע על המגזר הציבורי. המגזר הציבורי חייב להבין שאם הוא לא ייכנס מתחת לאלונקה, ואני לא קורא, שנייה. מה נותן, לא, מה נותן לך לחשוב שהוא חייב להבין אני משהו? אני אסביר לך. המגזר הציבורי, הציבורי מנופח. יש שגידו אפילו פרזית, שחי על חשבון כולנו. אז לצערי הרב, אני בכל המימדים שאתה משווה את המגזר הציבורי בישראל למדינות ה-OECD, רמת הפריון היא מאוד מאוד נמוכה. ולמה רמת הפריון היא נמוכה? אתה יודע, אין מושג שניוד של עובדים בתוך השירות הציבורי. אתה יודע שכל עובד שני בשירות הציבורי הוא מעל 10 שנים באותו תפקיד. אני אגיד לך יותר מזה. מדהים, אתה מעלה פה נקודה מאוד נכונה, ניוד. תקשיב. כשבן אדם יצא באותו מקום, הוא נוטה לקבל את הצורה של הקורסה, וזהו. שימון, אם אני אשים אותך באותה תוכנית 10 שנים, גם אתה כבר הפריון שלך, אתה כבר לא תהיה באותה התלהבות. מסכים. לא תביא יזמות, לא תביא חדשנות, לא תתפתח. אבל הדבר המעניין זה ש50% מהעובדים בשירות הציבורי, שים לב, הם עם ותק מעל 12 שנה. שים לב. עכשיו בוא ניכנס למגזר הפרטי. אתה, אני, הצלם, עובדים במסעדות. הוותק שלהם, הממוצע הוא 5 שנים. עכשיו, הביטחון התעסוקתי הזה, כשאתם רואים שאת המשק, את כמות האבטלה, ואני לא מדבר רק על האבטלה, גם העובדים, כל עובד במשבר הזה יודע שהוא נדרש לקצץ בשכרו. אין עובד היום במדינת ישראל שלא קיצצו בשכרו, בין אם זה באופן ישיר, בין אם זה באופן עקיף. מה באה המדינה ואומרת? אתם חייבים להיכנס תחת האלונקה. אני לא קורא לפיתורים, לא אומרים לפטר אף אחד, אבל בואו תשתתפו. הרי כשאנחנו מדברים על אותם תקציבי ענק, מעריכים את הכסף שאנחנו, המדינה תשפוך, וזה כסף של הציבור, זה לא המדינה, זה לא כסף של המדינה, אנשים צריכים להבין, זה כסף של הציבור, זה 200 מיליארד שקל שהמדינה תזרים למשק, והיא חייבת להזרים. מה זה אומר? אני עשיתי חשבון סנדלרים, זה אומר שברמת משק בית, אתה לקחת הלוואה של 160 אלף שקל, כי אתה תצטרך, אתה שמעון ריקלין, תצטרך להחזיר הלוואה, בגלל שהמדינה מזרימה כספים, אתה תצטרך להחזיר את ההלוואה הזו. 160 אלף שקל אפשר לקנות אוטו, אבל תודה מה הבעיה, שאת האוטו אתה לא מקבל. אתה מקבל הזרמה של המדינה, שאני חושב שזה דבר נכון. תגיד, יש פה עניין פוליטי גם? תראה, אני שומע עכשיו את כל ההסברים, ההסתדרות, שהסגנון של שר האוצר הוא אלים, אני לא מדבר על הסגנון, אני מדבר על המהות. אוקיי. אם בהסתדרות לא יבינו שהם חייבים להיכנס תחת האלונקה, תודה מה המחיר יהיה? שיפטרו עוד עובדים, כי המשק, בסופו של דבר המשק
יש גבול לכמה כסף אתה יכול לגייס. זה נכון, ואת זה צריך להגיד, שמדינת ישראל הגיעה למשבר הזה יותר טוב ממרבית המדינות, ואני אגיד לך למה. אחד, יחס החוב תוצר, זה מילים כאלה גבוהות. רמת החוב שלנו... לדעתי, רמת החוב תוצר עכשיו כל הצפים... לא, אני אסביר את זה בפשטות. נפלו, חוב תוצר. לא, עזוב. תגיד, אתה חושב שמישהו, אני לא יודע מה זה חוב. באמת, מה זה חוב. אז אני אסביר לך. היחס כמה אנחנו מייצרים לעומת כמה אנחנו חייבים. בדיוק, רמת החוב של מדינת ישראל ערב המשבר הייתה 60% מהתוצר. בארצות הברית כבר אתה למעלה מ-100%. זאת אומרת, יש לנו יכולת, וזה המזל, לגייס את הכסף. המצב היה יחסית טוב. המצב הוא יחסית טוב, וזה כתוצאה ממדיניות פיסקלית מאוד מאוד שמרנית של הממשלות בעשור האחרון. צריך לומר, אנחנו יודעים איזו הממשלה הזאת. השלום עם האמירויות יביא לנו פה יותר כסף, יותר כלכלה, יצמיח? תראה, או אין, שלא? ודאי שכן. אין ספק ששלום כזה עם מדינה שהיא מאוד מאוד חזקה, שהתמ"ג שלה די דומה לישראל, עם קרנות עושר מאוד מאוד גדולות, שיכולות להזרים, דיברת על ציסה, הנה, מתחיל להיות ציסה בתל אביב. כשיזרים קרנות העושר, זה כסף מאוד מאוד גדול שיבוא להשקעות, והם צמאים להשקעות. הם רוצים את זה. אתה שומע גם מהנציגים הישראלים שחזרו מהביקור, כמה יש להם רצון אמיתי לשלום כלכלי, שלום של אמת, וזה לא מילים גבוהות, זה כסף שייכנס פה למדינה. אבל... זה ייקח עוד זמן. כרגע אנחנו חייבים לקצץ בשירות הציבורי, והשירות הציבורי... אתה מדבר איתי לקצץ, הם רוצים עוד דברים, אתה מדבר איתי לקצץ. זו חוצפה. בוא נשאיר את המצב כמו שהוא, זה יישג. זו חוצפה של המגזר הציבורי בשעה שכל עובד... הם יכולים, אלדד. הם יכולים, אבל אני אגלה לך סוד. במילה. רוב הציבור, במילה אחת, רוב הציבור בישראל תלך, תשאל אותו, הוא יודע, ולממשלה יש רוח גבית לעשות את זה, היא חייבת לעשות את זה, כי אם היא לא תעשה את זה, בסופו של דבר נאלץ לפטר עובדים, ואת זה אנחנו לא רוצים. תודה רבה לך שהיית פה, תודה שימון. רבה לכם שהייתם איתנו, אבל אל תלכו לשום מקום. ליטל שמש, המשדר המרכזי בירושלים. אהלן ליטל.